אני מקבל הרבה מאוד הודעות בפרטי לגבי נפטרים ומסרים, והאם ניתן לקבל מסרים מגיל כזה או מגיל כזה, והחלטתי לספר לכם את הסיפור ששמעתי בהידברות שמאוד מחזק את הלב, ומסופר על הרב בהידברות שנסע לצרפת, לרב קהילה בפרברי צרפת, והוא שאל את הרב, תגיד לי כבוד הרב, למה אטמתם פה את כל החלונות שלכם בבלוקים בסלון? התשובה לשאלה שאתה שואל פה, זה הילדה פה הקטנה שמטיילת, ואני אספר לך את הסיפור. לפני כמה שנים אני ואשתי רצינו לעשות מעשה טוב, אין מקווה וטהרה במרחק סביר, אז החלטנו למסור נפש, לבנות, לאטום את הכל. לפני כמה שנים היה לנו תינוק בן 2, ואנחנו רואים איפה הילד משחק. אשתי התחילה לרוץ, לחפש, רואה את הדלת של המטבח קצת פתוחה, נבהלה, רצה וראתה את הילד הפוך בתוך המקווה ולא בחיים. הצרחות שהיו שם והכאב, אי אפשר להסביר מה שהלך. אחרי כמה ימים בשבעה, שכבר לא יכלתי לעמוד, התמוטטתי, ככה אותו רב מספר, הוא התמוטט ונרדם. וכשהוא נרדם, בא לו בחלום אדם זקן. הוא אומר לו, אבא, אל תבכה עליי. הוא אומר לו, אני אבא שלך? אתה יכול להיות הסבא שלי, איך אני האבא שלך? הוא אומר לו, אני אספר לך. אני אחד מהאנשים בעל התוספות. ואני חייתי בצרפת בתקופת האינקוויזיציה לפני 900 שנה, שהיה רדיפות מאוד מאוד קשות אחר היהודים ואסרו עלינו ללמוד תורה. ואותי לקחו, שרפו אותי עם הספרים שלי ועם ספר תורה. בשמיים אין אחד שלא יכלתי להיכנס אליו. עד שיום אחד הגעתי לאיזשהו היכל ורציתי להיכנס. אמר אותו מלאך, פה יכול להיכנס רק מי שטבע לפחות טבילה אחת בעולם האמת. אתה לא יכול להיכנס. ובאמת לא יכלתי לדבוק. התחננתי עם בית דין להגיע לעולם. אמרו, אין שום בעיה, נוריד אותך לעולם הזה, אבל צריך עכשיו למצוא משפחה שיכולה לקבל נשמה כזאת גדולה. ולכן הגעתי אליכם. וכאות לזה שהחלום הזה אמת, עוד שנה אמא נפקדת בבת שאני יודע שרצית. היה לך 9 בנים, אני ה10. אתה רצית בת, והנה אמא תיפקד בזה.